אני רחל עדני, מייסדת ומנכ"לית עמותת קרגיברס ישראל, ואני אדבר על בני משפחה מטפלים, על כל המעגל שמסביב לאדם המטופל, מסביב לאדם החולה. ואני אשתף אתכם מהסיפור האישי שלי, שקשור במחלה אחרת, בסרטן, אבל כל אחד יש לו את הרגע הזה של מחלה שהוא חווה, או שהוא מטפל באדם שחווה, ומה אנחנו יודעים ורוצים לעשות בתחום של בני משפחה מטפלים. אז אני רגע אשתף מצגת. יופי. אז תכירו את המשפחה הפרטית שלי. יש פה את גידי, ואת שלושת ילדיי, גידי בעלי, וחשוב שתראו אותם כדי שתראו שהם פה וקיימים גם למרות הסיפורים שאני אספר כרגע. אז סיפור המחלה שלנו כמשפחה התחיל כמעט לפני 16 שנים, כמעט בדיוק, בחנוכה ב-2006, אחרי שגידי התלונן על כאבי גב קשים, ועברנו מבית חולים לבית חולים, הוא עבר ניתוח, קיבוע חוליות בגב, וכלאחר כבוד העלו אותנו לקומה החמישית במחלקה המטו-אונקולוגית בתל השומר. כן, סרטן כזה באמצע החיים. אני הייתי בת 40, גידי בן 46, שלושה ילדים צעירים, כמו שראיתם, צעירים ב-16 שנה, בני 5, 12 ו-16. ועלינו במעלית הזאת, ממש השארנו לעצמנו הולכים אל הלא נודע. באמת לא ידענו מה קורה איתנו. והדלת נפתחה ונכנסנו לחדר שבו שכב גבר, ואשתו עמדה לידו וראתה אותי כנראה בטלטלתי. חסתה לי מרחוק, אל תבכי, תהי חזקה בשבילו. ולא בכיתי, לא בכיתי גם למחרת כשהרופא הגיע ואמר שזאת לימפומה, נון הודג'קינס, מפושטת, אגרסיבית, דרגה 4. לא ידענו אז שאין דרגה 5, לפעמים עדיף לא לדעת הכל. אבל היום הזה הוביל לשנתיים שבהם אני הרגשתי שאני מנהלת מפעל, המפעל להצלת גידי. מתרוצצת בין בית חולים לעבודה, לבית, למשפחה, מנסה להחזיק את כל הכדורים באוויר, מדברת בשפה שלפני זה לא הכרתי, מדברים אליי בשפה שלפעמים לא הייתה לי ברורה. ולפעמים הרגשתי שאני לא יכולה אפילו למצמץ, כי אם אני אמצמץ משהו נורא יקרה, ושאני צריכה להיות כל הזמן בשליטה על המצב, ממש וונדר וומן קלאסית. ועברו להם שנתיים והבשורה הטובה הגיעה, גידי החלים, אפשר לחזור לשגרה, איזה פחד, איזה כיף, איזה פחד, אני שמה סוגריים, ראיתם את התמונה בהתחלה, גידי החלים, מתעורר לידי הבוקר, גם הבוקר, אבל בעצם מאותו יום של הרצון הזה לחזור לשגרה, קרו כל מיני דברים שבזכותם בעצם אחר כך העמותה קמה. אז מה שקרה בעצם זה שצללנו לשגרה, ממש. כל דבר שהיה קשור לסרטן לא רצינו לשמוע עליו, ולא רצינו ממש להתייחס לשום דבר אחר, כי כל כך רצינו שהשגרה שפיללנו אליה, תחזור לביתנו. צללנו לעבודה גם גידי ואני. ואז אחרי כשנתיים, דווקא מתוך ההחלמה והשקט, הרגשתי שמשהו קורה ואני צריכה לחזור הביתה, כדי לאסוף את השברים שאולי התעוררו גם מתוך ההחלמה, דווקא בתוך השקט, דווקא ילדים צעירים שיודעים להחזיק גם את הקשיים, ולא כביכול להעיק על אבא ואמא, כשאבא ואמא בשיא המלחמה, הרגשתי שהשדים קצת מתעוררים, והחלטתי להתפטר אחרי 11 שנים שעבדתי בג'וינט ישראל, ולחזור הביתה. ושוב, לחזור הביתה לעשות לביתי. וחלפו להם עוד שנתיים, ואני יושבת מול הטלוויזיה ורואה סרט
ביס דוקו, והסרט מדבר על דידי, חולת סרטן אמריקאית, שמדברת על הקרגיברס שלה. אני לא שמעתי את המילה הזאת מעולם, אז, ב-2012. מעולם. והיא חזרה על זה כל כך הרבה, ובסאבטייטלס למטה היה כתוב המטפלים, ואמרתי על מי היא מדברת. סקרנות הייתה מספיק חזקה כדי שאני אלך לגוגל, ואני אכתוב קרגיברס. וכל מה שראיתי באותו רגע, במעין כזה, כמו זיקוקי דינור של... של סרטים מצוירים, ממש אהה מומנט כזה, את כל הלמידה שלי על הנושא של קרגיברס, לקחתי כדי בעצם להביא היום, כבר מספר שנים, כבר מ-2014, בשורה עבור כל המעגל המשפחתי שמקיף את המטופל. כי בעצם כשראיתי את כל מה שכתוב, הבנתי לקחו לי 6 שנים, מהיום שנכנסתי לתפקיד של הקרגיברית, ליום שהווילון הזה הוסט והבנתי מה עבר עליי, הבנתי מה ההשלכות של התפקיד הזה, והתחלתי להבין גם מה אני רוצה לעשות. אז אני משתפת אתכם בתובנות שלי, כדי שגרמו בעצם להקמת העמותה, ולראות בעצם איך הדברים האלה יכולים לעזור גם למי שנמצא כאן, ולמי שישמע אותנו בהמשך, בין בני משפחה מטפלים ומטופלים. ואני אגיד מראש, לפעמים אני אומרת קרגיברס, לפעמים בין משפחה מטפל, אין לזה עדיין אפילו מושג ממש ממש שמסמל את זה בעברית, שמשקף כמו שקרגיבר עם האכפתיות משקף. אז הדבר הראשון שראיתי, היה שלמרבה ההפתעה, וזה הפתיע אותי מאוד, שהמושג הזה, קרגיבר, הוא מושג שמתוקף במדינות רבות בעולם, במקרה הזה באוסטרליה, יש לו הגדרה סטטוטורית, הגדרה בחוק, מי הוא בן משפחה מטפל, הגדרה מאוד רחבה, כמו שאתם רואים, אדם המספק תמיכה וסיוע ללא תשלום, לאדם קרוב אחר שמתמודד עם מגבלה, מחלה או ירידה תפקודית עקב זקנה. זה אומר שזה יכול להיות הורה של, בן זוג של, בת זוג של, הורה לילד, ילד להורה. זה יכול להיות כל אדם, וזה גם יכול להיות לא בן משפחה. זה יכול להיות אדם קרוב שמטפל בחבר קרוב, הוא נכנס לקטגוריה הזאת. הקטגוריה הזאת, ברגע שהיא חוקתית, היא בעצם גוזרת ממנה מספר דברים. אחד, הכרה. המדינה מכירה באחריותה על האוכלוסייה הזאת של בני משפחה מטפלים. מכירה בקשיים שלהם, בצרכים שלהם, ומתווה מדיניות ממשלתית שמסייעת להם באופן ישיר. וזה קורה באוסטרליה, באנגליה, בקנדה, בהרבה מאוד מקומות בעולם, וקצת גם אצלנו, לשמחתי, יותר ויותר בשנים האחרונות. אז אם מסתכלים על העולם, יש הטבות כלכליות, יש הטבות של ערוצים, של מידע, של תמיכה רגשית, ערוצים של הטבות במקומות העבודה, כל זה כדי להגיד כמדינה, כממשלה, אתם חשובים לנו, אתם אוכלוסייה שחשובה לנו, ואוכלוסייה שאנחנו רוצים לטפח אותה, ולטפל בה ולתמוך בה, כי בעצם אתם אלה שמטפלים באוכלוסייה של אנשים חולים וזקנים. אז הדבר הראשון שראיתי היה סיפור ההגדרה. הדבר השני שראיתי היה המשפט של רוזלין קרטר, שהיא אשתו של ג'ימי קרטר, שהיה נשיא ארצות הברית, והיא אמרה שהעולם נחלק לארבעה סוגים של אנשים, אלה שהיו קרגיברס, אלה שעכשיו, אלה שיהיו ואלה שיזדקקו לקרגיברס. אז אני לא אומרת את זה בשביל לדכא אף אחד מאיתנו, אבל תחשבו על זה, שכל אחד מאיתנו יהיה בתפקיד הזה בשלב מסוים בחיינו. במקרה הטבעי, נטפל בהורינו. במקרה הפחות טבעי, נטפל בבני זוג, בילדים חלילה או בקרוב משפחה אחר. אז אם זה חלק ממעגל החיים, זה גם משהו שאחד מחויבים להתייחס אליו, שתיים, לפעמים אפשר להיערך לו בכל מיני דרכים. הדבר השלישי
שראיתי היה היקף. זה מספרים דווקא מהארץ כבר, מ-2020. אנחנו מדברים על אוכלוסייה לא שולית, לא קטנה. זה לא איזה קבוצה שלא מסתדרת, אותם בני משפחה כאלה שלא מסתדרים כשיש להם מישהו חולה, לא. אנחנו מדברים היום סטטיסטית מהלמ"ס, מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, על 1,200,000 בני משפחה מטפלים. תקופת הקורונה, דרך אגב, הקפיצה את זה בעוד כמעט 500,000. אנחנו היום מדברים על 1,500,000 ישראלים שהם בני משפחה מטפלים, וזה רק הולך וגדל. אז אמרנו שיש הגדרה, ואמרנו שזה חלק ממעגל החיים, ושזאת לא אוכלוסייה שולית. והדבר שהכי מאפיין בני משפחה מטפלים, וגם מאפיין אותי, וגם מאפיין הרבה מאוד עדיין, זה השקיפות. אני לא קראתי לעצמי בת משפחה מטפלת, קרגיברית. אני בת הזוג של, רציתי להציל את האיש שאני אוהבת, אבל יש פה שקיפות כפולה. כי גם הממסד, בשום מקום, כמעט, לא רושמים את השם של בן המשפחה המטפל, מעבר לשם איש קשר, או מישהו שמודיעים לו דברים, או מישהו שדורשים ממנו לעשות עוד דברים. אבל בעצם כמעט באף מקום אין היום רישום של בן משפחה מטפל כבעל צורך, כבעל, כאוכלוסיית יעד שאותו גורם ממוסד, ממסדי, יכול לסייע לו. אז מתוך ההבנה הזאת, ובעיקר של השקיפות, כי כשאנחנו שקופים, שקופות, אנחנו גם לא נעזרים. בכל התקופה הזאת שגידי היה חולה, אני חושבת שגם בפני עצמי, לא יכולתי להגיד שאני זקוקה לעזרה, כי איפה, מה אני, למה, איך אני יכולה להתלונן כשבעלי חולה? אז גם כשהיו מציעים לי עזרה, הרבה פעמים העזרה הייתה ככה, הצריכה משהו, לא, לא, מה פתאום, הכל בסדר, הכל בסדר, והרבה פעמים חלק מהעבודה שלנו היום היא לגרום לאנשים לעזר גם בתחילת הדרך. מתוך התובנות האלה, ב-2014 הקמנו יחד עם ועד מנהל וצוות נפלא את העמותה, את קרגיברס ישראל, הארגון הישראלי לבני משפחה מטפלים, ואם תשאלו אותי בחזון, במשפט, זה שלא יעברו 6 שנים, שאף אחד לא יעברו לו 6 שנים מאז שהוא נכנס לתפקיד, עד הרגע שהוא מבין שהוא בתפקיד ושהוא מתחיל לקבל עזרה. אז כדי שזה יקרה, אנחנו גם נמצאים פה, גם נמצאים בעבודה באמת עם הרבה מאוד עמותות ועם הממשלה ועם גופים כאלה ואחרים, כדי שבני משפחה מטפלים, אחד, יזכו לקודם כל הגדרה, שתהיה הגדרה בישראל מהם בני משפחה מטפלים, שיזכו להכרה, לתמיכה, שנוכל לתת זכויות מעבר לזכויות הקיימות, יש זכויות, לא מספיק, כדי שאנחנו, אתם, אותם בני משפחה מטפלים, יוכלו בעצם גם לטפל במטופל טוב יותר, נכון יותר, להיות שם לצידו טוב יותר, אבל גם פחות להיפגע בעצמם ולאפשר גם איכות חיים ובריאות עצמית. אני רגע מסתכלת על השאלות, אני אנסה להתייחס לזה בסוף. אז רק במשפט, מה אנחנו, במספר משפטים, מה אנחנו עושים? אנחנו עובדים ב3 ערוצים מרכזיים, גם מול הממשלה, שמאז שקמנו, היו 6 ממשלות לדעתי, אז אנחנו מנסים באמת לעשות עבודה עקבית עם הממשלה. היום יש צוות בין מגזרי בהובלת משרד ראש הממשלה כבר 3 שנים, שמוביל את הנושא של בני משפחה מטפלים בהסתכלות הממשלתית, באחריות הממשלתית. אנחנו עסוקים מאוד בעבודה עם מקומות עבודה, כדי להפוך אותם ידידותיים לבני משפחה מטפלים, לראות איך מקום העבודה הוא זה שמזהה את העובד שלו, לא העובד החולה, אלא העובד שמטפל במישהו חולה, ומסייע לו בזכויות, בגמישות, בהכרה, בהבנה, בסיוע ישיר. ויש לנו מערך ייעוץ טלפוני, יושבות בו היום 40 מתנדבות, וכל בן בת משפחה מטפל שרוצה ליצור איתנו קשר, נכנס לאתר שלנו, יהיה בסוף גם את הקישור,
ויועצת שלנו מלווה אותו טלפונית ללא עלות בכל הצרכים שלו, פונקציונלית ורגשית. אז כדי קצת לצלול לעומק מה עובר על בני משפחה מטפלים, אז קצת סטטיסטיקות. אתם לא צריכים לזכור בטח, אבל תבינו את העוצמות. בעצם בני משפחה מטפלים, רובם, כמעט 50% מהם מטפלים בין 3 ל-10 שנים. תוחלת החיים היום יותר ארוכה, גם בזקנה, גם מחלות הופכות להיות כרוניות, אז אנחנו עושים את זה, זה מרוץ למרחקים ארוכים. תחשבו שחיקה, כמו במקום עבודה, אנחנו עושים את זה 8 עד 22 שעות בשבוע, וגם אם אני אקח את הכי פחות 8, איפה אנחנו מכניסים את ה-8 שעות האלה? זה עוד יום בשבוע, וכנראה שנכניס את זה בתוך יום העבודה שלנו בין לבין, בלילות על חשבון שעות שינה, בשבתות, בסופי שבוע, על חשבון מנוחה. כשאנחנו שואלים בני משפחה מטפלים, מה שתי המשימות המרכזיות שאתם מרגישים שיש עליכם, זה הענקנו תמיכה רגשית וליווינו לרופאים. זאת אומרת, אז יש פה גם את הרגשי וגם את הפונקציונלי, אחר כך יש המון בירוקרטיה וכו'. וגם כשאנחנו שואלים מה הכי קשה לכם, אז לכולם, ממש באחוז הכי גבוה, הענקת התמיכה הרגשית והמקום הרגשי שאני נמצאת בו, כשיש לי אדם חולה בסביבי ואני צריכה להיות שם בשבילו, וגם אם אני מאוד מאוד רוצה להיות שם בשבילו, משית עליי את העומס הכי קשה. ובהרבה מאוד מחלות אנחנו שומעים שבני משפחה מטפלים אומרים שאחד הדברים המורכבים זה שהם עצמם נדרשים לבצע פעולות רפואיות שרמת הידע, המוכנות שלהם, הליווי שהם מקבלים לטובת זה הוא לא מספיק גבוה. אז אם זה לא היה מספיק ברור את כל מה שעשיתי עכשיו והעמסתי על כתפיי, אז 66% מדברים על זה שזה מוביל לעומס טיפולי, בינוני עד כבד מאוד, מעורר מתיחות ביחסים במשפחה. הרבה פעמים כשאנחנו מדברים עם משפחות שמטפלות דווקא בהורים מזדקנים או חולים, אז אנחנו לא יודעים מה עדיף. יש ילד אחד שאומר אני בן יחיד או אני בת יחידה והכל נופל עליי ואין לי אף עזרה, ולעומת זה יש פה משפחה שיש אנחנו 5 ילדים אבל גם הכל נופל עליי ואין לי אף עזרה, ויש פה באמת הרבה פעמים מתיחות שמתמשכת שוב גם לאורך שנים. בני משפחה מטפלים, מגביל את חיי החברתיים. כשאני מטפלת במישהו, אז קודם כל זמן הוא המשאב כנראה הכי יקר שלי. זמן ואנרגיות, ויכול להיות שאנשים מתוך מקום מאוד מאוד טוב, יזמינו אותי פעם אחת לבלות, יזמינו אותי לסרט, יגידו לי בואי בואי תצאי, ואני לא זמן ולא אנרגיה יש לי לעשות את זה, אז בפעם השלישית רביעית הם גם כנראה יפסיקו. אז יש לנו פה הגבלה גם בחיים החברתיים. תמיד תחושה, בעיקר של נשים, יש פה משהו מאוד מגדרי, של אף אחד לא יכול להחליף אותי, יש פה תחושה של בדידות מאוד קשה לפעמים, ורוב האנשים, למרות שיש מסביבנו המון אנשים חולים, ואיתם יש הרבה אנשים שמטפלים בהם, רוב בני המשפחה המטפלים אומרים, שעד שלא הגעתי למצב הזה, או עד שלא הגעתי לתפקיד הזה, אף אחד לא יכול להבין כמה מאמץ, כמה אנרגיות, כמה כוחות אני צריכה בשביל לעשות את התפקיד הזה. אבל בשביל שגם נרים חיוך מעל פנינו, אז רוב האנשים אומרים שזאת זכות מאוד גדולה להיות בתפקיד הזה. זה לא מבטל את הקושי, אבל יש בתפקיד הזה גם הרבה משמעות, יש הרבה הזדמנויות להכיר כוחות שלא הכרתי בי, יש הרבה הזדמנויות לחיזוק התא המשפחתי, יש הרבה הזדמנויות לגלות את החוסן שבי, ולתת את מה שאני יכולה למען האדם האהוב עליי. אם אני מסתכלת קצת על מקומות עבודה, ואם יש פה אנשים בגיל העבודה, ואתם תסתכלו ימינה או שמאלה גם עליכם, קצת אפילו בערבות הדדית, אז רבע מהעובדים בכל ארגון הם בני משפחה מטפלים. רובם מדווחים על הפרעה לסדר היום,
תחשבו על עובד שעובד במישהו, הוא מטפל במישהו, שנמצא או בבית או בבית חולים או זקוק לו, ומעבר לזה שהוא יכול להיות נוכח נפקד, כי המוח, הראש, חושב על דברים אחרים, הוא יכול לקבל עשרות טלפונים במהלך היום. הרבה נעדרים, הרבה מעבר לשישה ימים, שהיום שישה ימים, זה מספר הימים שאני יכולה להצעיר בטיפול בהורה או בבן זוג חולה, לא בסרטן, בסרטן זה 60 יום, אבל בכל מחלה אחרת זה שישה ימים. אז אנחנו יודעים, כל מי שנמצא שם, שזה מעט מאוד. זה כל כך מעט, וזה לא מספיק לשום דבר. הפרט בעיניי הכי, ככה, הנתון הכי חשוב, ושכדאי לקחת אותו גם על עצמכם, אם מישהו מכם כאן נמצא בגיל העבודה, זה שרוב בני המשפחה המטפלים לא מספרים לאף אחד בעבודה. לא למנהל, לא למשאבי אנוש, אפילו לא לקולגה. כי אני לא רוצה לצבוע את עצמי כמסכנה, ואני לא רוצה שיתייחסו אליי כמסכנה. והרבה פעמים כדאי לברר, ואולי להיות אפילו מופתעים, איך משאבי אנוש יודעים להתייחס לדבר הזה. אני יכולה לספר לכם שבשלוש שנים האחרונות אנחנו עובדים עם המגזר הציבורי, עם נציבות שירות המדינה, ומלפני שנתיים יש מדיניות רוחבית לכל עובדי המגזר הציבורי שהם בני משפחה מטפלים, והם בעצם מנהלים מחויבים לתת גמישות, מחויבים לתת יותר ימי מחלה מששת הימים שנמצאים בחוק, כך שיש כבר יותר ויותר מקומות עבודה שזה נמצא תחת משאבי אנוש שלהם. כדאי לבדוק בעדינות וברגישות אם זה קיים גם אצלכם. וכמעט 10% עוזבים את מקום העבודה כדי לטפל, מה שאני ידעתי רק בדיעבד כשעזבתי את מקום העבודה. וגם פה נכניס את הנימה החיובית, ובאמת רוב האנשים מגיעים למקום העבודה גם קצת לנשום, גם קצת להיות המקום שבו אני נמצאת, לא רק בפוזיציה של מטפלת, אלא במקום שבו זאת אני, עם היכולות שלי, עם המקום העצמאי, עם המקום העצמאי שלי. רגע לפני, אני אסתכל. אוקיי. אז לפני שאני אתן קצת יותר טיפים כאלה מדויקים יותר, אז שואלים אותי אם אני אקדיש מילים לגבי המטפל בתשלום, עובד זר או ישראלי. טוב, אני אגיד לכם, העמותה לא מטפלת בסיפור של עובדים זרים או ישראלים, אנחנו מאוד מתייחסים אליהם כחלק מהמעגל שמטפל באותו מטופל. אז אם מי ששאל אותי ירצה לדייק יותר מה הרצון לדעת לגבי מטפלים בתשלום, אני ארחיב. אני רק אגיד שהיום, כבר בשנתיים, בעצם מ-2018, והיום זה הרבה יותר, גם בני משפחה מטפלים יכולים להירשם בחברת הסיעוד כמטפלים בשכר, לקבל את השכר של עובד מטפל, שלצערנו הוא שכר מינימום, אבל זאת אפשרות חדשה, וגם על זה אני יכולה לדון בעד ונגד סיפורים של מטפלים שהם בני משפחה, וגם אם זה יעניין ומישהו ירצה לדון בזה אז אני ארחיב, אבל חשוב שתדעו שיש את האפשרות הזאת, פונים לחברת סיעוד, כשיש גמלת סיעוד בגיל זקנה, ולפני זה אפשר בעצם להירשם, אתם להירשם כעובדים. מי רוצה לעבוד כמטפל? נכון, אם אפשר להרוויח יותר, לגמרי, לגמרי, לגמרי. מי שכתב ש... נכון, מקבל משכורת ולי נשאר מספיק ללחם וגבינה, אז נכון, זה המצב, זה הרבה פעמים המצב, ומה שהמדינה מאפשרת זה בסוף קצת חיים בדוחק לצד זה, ואני יכולה להבין את מי שלא רוצה להירשם כמטפל, ואני אגיד גם לא רק בגלל השכר.
אני חושבת שבני משפחה צריכים להיות בני משפחה ביחסים. אם אין ברירה, אז אין ברירה, אז נרשמים כמטפלים בשכר. אבל מערכת היחסים של בני משפחה, אם אני עובדת ואני רוצה שיטפלו טוב באבא שלי, אז אני רוצה לשלב את הכוחות יחד עם אותו מטפל בשכר. יש דברים שאני מעדיפה, למשל, לא לעשות בטיפול של באבא שלי, לא לעשות בטיפול הפיזי, ולא להרגיש גם שזאת פריבילגיה שאני לא רוצה לעשות את זה, ולאדם אחר מאוד יכול להתאים לעשות את כל הדברים הפיזיים, ולאדם באמת צריך לראות מה מתאים לכל אחד מאיתנו ביחסים. אז אם נלך קצת ככה להסתכלות קצת יותר מדויקת, וכדי, אני מזכירה לכם, כדי שלא יעברו אותן שש שנים, אז קודם כל צריך להכיר במציאות, כשיש הבחנה בתוך משפחה, ההבחנה פוגעת או פוגשת את כולם. כשיש הבחנה של כל מחלה בתוך משפחה, היא עושה גלי הדף לכל מי שנמצא שם בסביבה. ולפעמים אנחנו נמצאים במצב שאנחנו רואים, אנחנו ממש מנסים להתחמק או להגיד שזה לא במציאות שלנו. לא, יש פה מציאות חדשה. יש פה מציאות חדשה, צריך להתארגן אליה כמציאות חדשה. הרצון הוא לפעמים להגיד, רגע, רגע, שהשגרה הקודמת שלי תישאר. יש תקופות שהיא לא יכולה להישאר. ונבנית שגרה חדשה. לא בשיפוטיות טובה יותר או טובה פחות, אבל זאת שגרה חדשה וצריך לבנות אותה כשגרה חדשה. Caregiving הוא לא ביזנס של בן אדם אחד, של בן אדם אחד. אם יש באמת מבחינתי המסר הכי חשוב שצריך לקרות, הוא שלא לעבור את זה לבד. ואז אתם יודעים, יש מצקצקים ואומרים, כן, אבל אני לבד ואין לי אף אחד. אני אומרת שכל אחד שיכול להיכנס שם למעגל, תעשו סקירה בראש את מי עוד אפשר לגייס. לא להיות עם אחריות בלעדית, לא רק הכל ביום יום עליי. יש ילדים בוגרים, נכון, הם עובדים, אבל אפשר לשבת בישיבה משפחתית ולהגיד, אוקיי, מה כל אחד עושה כדי לעשות איזושהי חלוקת נטל. יש מתנדבים מכל מיני מקומות שיכולים להיכנס. יש עמותות, כמו עמותה שלכם, כמו עמותה שלנו, כמו עוד עמותות שיכולות לסייע. ולפעמים השכן הקרוב הוא זה שמסייע. לבנות מערך תמיכה. להרחיב כל הזמן את מעגל התמיכה כדי לא להיות שם לבד. לדעת. ידע זה כוח, גם שיתוף ידע זה כוח. הרבה פעמים אנחנו מקבלים מידע רפואי, לא מבינים אותו, להבין, לחפור ולבקש מהרופא ולא להתבייש ולהגיד, הנה אני לא מבין. אני יכולה להגיד שאני למדתי היום, יש לי חברה שאחותה היא חולת טרשת נפוצה, ישבתי מול שתי ההרצאות הראשונות ואמרתי, וואו איזה יופי, הנה ידע שאני יכולות לקבל בצורה כל כך טובה, פשוטה, נהירה לכל אוזן, אז לבקש את המידע ולקבל אותו, לארגן. הרבה פעמים אנחנו פועלים ממצב חירום, פשוט ממצב חירום. אנחנו קורא משהו ואז אנחנו מנסים להשיג את כל הדברים. כמה שאפשר לארגן, באיזה דרכים שנוח לאנשים לארגן, האם בקלסרים או בהדפסות, או האם בטלפון, באפליקציה, או האם במחשב, בתיקייה. שכדי שכששואלים אותי, אני צריכה להגיש משהו, יהיו לי דברים בשליפה, ואני לא אתחיל לחפש את הדפים שנרטבו אולי בתיק. יש זכויות, יש פה עמותה שבטוח מנגישה לכם, ואני יודעת שמנגישה לכם את כל הזכויות. זכויות של בני משפחה מטפלים היום מתמקדות בעיקר בזכויות במקום העבודה, כמו שאמרתי, 6 ימי מחלה, על חשבון ימי המחלה שלנו עבור טיפול באדם קרוב. אם אני כבת משפחה מטפלת מתפטרת כדי לטפל, אז ההתפתחות שלי תהיה כדין פיטורין, ואני אוכל לקבל את כל מה שמגיע לי, וגם אוכל
בעצם לחתום, מה שקראנו לו פעם, לחתום אבטלה, גם אפילו לפעמים בלי להגיע למקום. זאת אומרת, יש קצת הקלה. הזכויות רשומות, גם בכל זכות, גם באתר שלנו, אז כדאי להסתכל ולראות שיש את הזכויות שאתם מממשים אותן. בכל מחלה, לעודד את העצמאות של המטופל, של החולה. גם אם זה הורה, מזדקן, ואנחנו לפעמים, רגע לפני שאנחנו אומרים שקשה לו לקום, אנחנו אומרים לו, לא, שב, אני אעשה את זה במקומך. רגע, תחשבו פעמיים, אם אתם צריכים לעשות דברים במקום מישהו, כל זמן שאדם קשיר, גם קוגניטיבית, ומה שהוא יכול לעשות שהוא יעשה, לעודד את העצמאות שלו. לא בגלל שבן המשפחה, לא בגלל שאני עצלה, או לא, בגלל שאנשים ככל שהם יהיו יותר עצמאים, ולפעמים העצמאות יכולה להתבטא דברים מאוד מאוד קטנים, מאוד מאוד קטנים. אז לא לקחת את זה, לא לקחת להם את זה. הייתה לי חברה שסיפרה שאבא שלה, העיתון היה מגיע לו לא ליד הבית, אלא בזמנו לאיזה תיבת דואר, וכשהיא ראתה שהוא לא כל כך רצה לצאת מהבית, היא אמרה לו, אתה יודע מה, אני אביא לך את העיתון הביתה. לא, אם הוא ילך ויצעד מספר צעדים, זה רק לטובה. תזהו את הגבולות שלכם, יסלחו לי כולם, זה גם תלמדו להגיד, לא, תזהו מה אתם מסוגלים לעשות, מה אתם לא מסוגלים לעשות. אם מישהו מקפיץ אתכם ואתם מגיעים בכעס כדי לעזור לו, עדיף רגע לקחת כמה צעדים אחורה ולהחליט מה אני מסוגלת לעשות ומה אני ממש רוצה שמישהו אחר יעשה ואבקש ממנו. ג'נינה, צריכה להגיד לי משהו? אני צריכה לסיים? לא, אני... אם את מסיימת, אז את מסיימת, אם לא. אוקיי, בסדר. אני רק... אוקיי. אז אני ממש מסיימת. בני משפחה מטפלים, לפי הסקרים, חולים יותר מכאלה שהם לא בני משפחה מטפלים. אז שוב, לא להפחיד אף אחד ולא... אבל לשמור על הבריאות שלכם, כי כשיש מישהו חולה לצידי, כל הקדימויות, ובצדק, אנחנו נרתמים לטפל בו. אבל אם זה אומר שבגלל זה אני לא הולכת לביקורת השנתית שלי, אפילו אצל השיננית, ולא אצל רופאת נשים, ולא אצל רופאי המשפחה לביקורת השנתית, אז אני פוגעת בעצמי. ואם אני אפגע בעצמי, אני גם לא אוכל לטפל כמו שצריך. אז תקפידו על שגרת בריאות, תקפידו על שגרת ספורט. אם מישהו עושה ספורט, בין לבין, תקפידו להמשיך, כי אנחנו צריכים את עצמנו, בני המשפחה צריכים גם את עצמם חזקים, גם בשביל עצמם, אבל גם בשביל להמשיך לטפל. אתם יודעים, במטוס, כשהדיילת מדברת על המסכה, לא שמישהו פעם ניצל, אני חושבת, זכות המסכה הזאת, אבל היא תמיד אומרת, בואו, שימו את זה קודם על עצמכם, תנשמו, תשפו אוויר, ואז תעבירו את זה לילד או למי שזקוק. אז זה באותו מסר. תחפשו עזרה מקצועית. כמו שדוקטור בן ציון לפניי אמר, שצריך משהו, תלכו לעזרה מקצועית. יש עזרה מקצועית, יש פסיכולוגים, יש מטפלים רגשיים. אתם מרגישים שאתם צריכים, תעזרו. תעזרו, אל תישארו עם הדברים לבד, זה רק ייתן לכם כוח והבנה איך אתם יכולים לעבור את התקופה הזאת, ומי שרוצה יכול לעשות כרגע ככה גם לעצמו, תנו קרדיט לעצמכם. אתם עושים תפקיד חשוב, אתם עושים תפקיד משמעותי, לא צריך להחזיק את הגביע הזה לבד, תעזרו בעוד אנשים, אבל תכירו בזה שאתם עושים כמיטב יכולתכם, בסיטואציה הזאת שהיא אף פעם לא פשוטה. אז המסר המרכזי שאני רוצה להגיד לכם זה שכולכם תרגישו שאתם לא צועדים לבד, אתם צועדים, ולפעמים כל מה שאדם צריך, גם המטופל וגם בן המשפחה, שמישהו ככה יהיה שם לצידו, אפילו לא ייגע בו, אבל יסתכל עליו, יראה שאכפת לו, ואז ביחד אפשר לעשות את זה
קצת יותר פשוט. אז תודה רבה לכם.